עכשיו אנחנו עם פינת החלון האחורי, דודי פטימר, חוקר המוזיקה, שלום. ערב טוב, אפרה, מה שלומך? יופי, מה שמענו? שמענו את אלי לפיד, השדרן. אלי לפיד, אלי לפיד? מרשת ג' כן. וואלה, לא ידענו שהוא שר. כן, בסוף שנות ה-70 הוא ניסה את מזלו כזמר, והוציא תקליט שדרים, שלא יצא באופן מסחרי, וכלל שני שירים. שאותם כתבו משה בן שאול ואלי בחר, והלחין צביקה פיק המאסטרו. אגב, שמת לב שהקצב זה בול צביקה פיק. לגמרי, נכון. ואיבד אלדד שרים, ולמעשה יש איזה סיפור די מעניין מאחורי האלבום הזה. כי על עטיפת התקליט רשום שליוו אותו שוקולד ונטה מסטיק, ירדנה רותי לאה. כן. ולמעשה ירדנה אומרת שהם בכלל לא הקליטו שם. זה זוי. בהקלטה. אז מה קרה? זה רשום בטעות, מישהו רשום על התקליט, שזה שוקולד ונטה מסטיק. סתם כי זה מוכר. כן, את יודע, זה צריך למכור בכל זאת, איזשהו. זה כפיק, אלדת שרים, זה הנגנים. חיים קריו, טופי מאיר ישראל, מוטי דיכנה, גילי דור, כל הנגנים הבולטים באותה תקופה השתתפו בהקלטה. איך הגעת לדבר הזה? כי אני חושבת שאפילו, שאנחנו, אתה יודע, אנחנו משדרים באותו הרדיו, לא ידענו את זה. השגתי את התקליט, האמת. עם השוקולד והמנטו והמסטיק. כן, עם השוקולד, מנטו ומסטיק. אבל האמת שמאוד אהבתי את המקצב הזה של השיר, את יודעת, זה אשכרה רוק. נכון. רוק נרול. נכון. יופי של דבר. מה אלי אומר על זה? לא יודע, לא דיברתי איתו. חבל, שווה לבדוק. כן. אז מה הדבר הבא שאנחנו נשמע? הדבר הבא זה גם מתחיל, זה יותר עדין, זה הלכת אחריי. קוראים לשיר, ותזרי קצת מהזיופים, בסדר? באמת? אוי אוי אוי. טוב, נשמע את אלי לפיד, מגניב. דודי פטימר, תודה רבה. תודה לך. ראיתי אותך בפינה יושבת, עינייך כבויות כמו פרחים, פחמסים. רציתי איתך יד ביד ללכת לחפש את השקיעות, את הכל להבין. ניגשתי את עינייך היפות באש תרמית, בכל שמחותייך הקופות we'll be right back.
אחריי כמו ילדה בגשם מחפשת מחסה מבקשת נפלט ואלף שיריי אם היו כמו רשת שבלילה הזה לתוכה אנחנו 7 דקות לפני השעה 8, זהו, סוגרים...